שלום חברים, הפעם נסביר לגבי נושא שנקרא שיחת יחסנו לאן. זה טוב, זה לא טוב, זה כן טוב, מתי זה טוב, האם זה טוב וכולי. מה זה שיחת יחסנו לאן? שיחת יחסנו לאן זה שני בני זוג, שני אנשים שנמצאים במערכת יחסים כלשהי, בין אם הם הכירו אחד את השני עכשיו, בסוף הדייט, התחילו דייט בסוף הדייט, ובין אם הם כבר בזוגיות, אחרי זוגיות, לפני פרידה, אחרי פרידה, אחרי גירושים, לפני גירושים. אז יחסנו לאן זה, אוקיי, מה קורה בינינו? אנחנו בני זוג? אנחנו לא בני זוג? חזרנו? לא חזרנו? אז אנחנו, מה קורה איתנו? זה קודם כל שיחה, דבר שנקרא שיחת יחסנו לאן, היחסים שלנו, לאן זה הולך? עכשיו אני אתחיל ואסביר ממתי כן הגיוני לעשות שיחת יחסנו לאן. מתי זה כן הגיוני? בכל שלב, במהלך קשר שלך, שלך עם מישהו אחר, בכל שלב, לא משנה בין אם אתם מכירים עכשיו ובין אם כבר אתם אחרי הגירושים, זה לא משנה מה, הגיוני לעשות שיחת יחסנו לאן במובן של לדעת מה הציפיות של הבן אדם השני. לדוגמה, נגיד לשאול מישהו, תגיד לי אתה רוצה ילדים? לגיטימי. את חושבת שהיית רוצה לגור ביחד? לגיטימי. את חושבת שהיית רוצה להביא ילדים בשלוש שנים הקרובות? אתה חושב שהיית רוצה להתחתן? מתי לדעתך היית רוצה להתחתן? לגיטימי, שאלות לגיטימיות. הכל בסדר גמור. את מכירה מישהו, את רוצה לדעת אם הוא רוצה לעבור לגור, לעשות רילוקיישן לחול, או שהוא נשאר בארץ, אז בדיוק באותה מידה. את רוצה לדעת מה הציפיות שלו, מה הוא מחפש, מה הוא אוהב? איזה דברים, אם הם יקרו, אתה תרצה, לא תרצה, כן תרצה. תאום ציפיות, זה בסדר גמור, זה לגיטימי בכל שלב, בכל שלב אפשר לשאול, שאלות בכל שלב. אבל, אחרי שהסברתי את זה, עכשיו אני אסביר מה הבעיה בשאלות של יחסנו לאן, מה הבעיה הגדולה ומה הסיפור ומה הבלגן. ואם אתם צריכים לאמר, אם לעשות שיחת יחסנו לאן או לא לעשות, תאמרו על האפשרות של לא לעשות. כי רוב האנשים עושים את השיחת יחסנו לאן בצורה עקומה, מזעזעת, וזה דופק אותם. אני אסביר את הסיפור. רוב האנשים, כשהם עושים שיחת יחסנו לאן, זה לא בתום לב, זה לא באמת, תגיד לי, מה נראה לך, מה נראה לך, מה את מצפה, זה לא באמת בתום לב. אם אנשים עכשיו נמצאים בדייט, והם שואלים, תגיד לי, אתה רואה את עצמך נשוי בשנים הקרובות? לגיטימי. את רואה את עצמך שאת רוצה עוד ילדים? לגיטימי, זה הגיוני. הגיוני לדעת מה שלא סתם קופצים לתוך העסקה. אבל בהנחה שכבר אנשים נמצאים ביחד בזוגיות, בדרך כלל כשעושים שיחת יחסנו לאן זה לא באמת בתום לב. היחסנו לאן בדרך כלל זה שבן אדם רוצה שהשני יתחייב לו על משהו. תגיד לי, אז אנחנו כבר בני זוג? בדרך כלל בשיחת יחסנו לאן, אחד האנשים ששואל את זה, יש לו ציפייה לקבל תשובה מסוימת. זה לא שהוא באמת בתום לב שואל ומתעניין. הוא שואל יחסנו לאן, אבל הוא גם רוצה לקבל תשובה מסוימת, והוא רוצה לקבל תשובה ספציפית, ובדרך כלל, הוא גם רוצה לקבל תשובה מסוימת וספציפית, שזה לא נעים לבן אדם השני, ששואלים אותו שאלה, אבל רוצים שהוא ייתן תשובה מסוימת, ובנוסף לכל, בדרך כלל, גם התשובה, שבן אדם שואל יחסנו לאן, בדרך כלל הוא גם רוצה לקבל תשובה, שהתשובה גם מגבילה, מצמצמת את הבן אדם השני. לדוגמה, נגיד שהוא אומר לה, אוקיי, אז אנחנו זוג, אנחנו בני זוג, אבל זה לא רק שהוא מצפה לקבל תשובה מסוימת, הוא גם מצפה לקבל תשובה שתעשה לבן אדם השני תחושה של צמצום, שתגביל אותו, שתחייב אותו. כי ברגע שהיא אומרת לך כן, אז היא עכשיו מחויבת. ברגע שהוא אומר לך כן, הוא מחויב. טוב, אז אנחנו עוברים לגור ביחד, אז מתי אנחנו עוברים לגור ביחד? מתי אנחנו מתחתנים? מתי מביאים ילד? אז השאלות האלה הן מאוד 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 בעייתיות, כי הן לא בתום לב, הן מצמצמות את הבן אדם השני, והן עושות לו רע. ושתדעו שכאשר שואלים מישהו יחסנו לאן, בחלק גדול מהמקרים יכול להיות שהקשר יסתיים, בגלל השיחת יחסנו לאן, שהקשר יחרב, יהרס, יושמד, בגלל השיחת יחסנו לאן. כי השאלה של יחסנו לאן עושה רע לבן אדם ששואלים אותו את השאלה, זה מנסה לצמצם אותו ולהגביל אותו. אני אגיד לכם יותר מזה, גם אם רבתם כבר, רבתם אחד עם השני, חברה שלך רבה איתך, יום ולילה היא רבה איתך.
והיא כבר לא רוצה אותך. בלב שלה, היא חושבת לשלוח אותך לעזאזל, היא לא רוצה אותך יותר, היא כבר התחילה לבגוד בך. יכול מאוד להיות שאפשר להציל את המצב, אבל איך להציל את המצב? לעשות דברים מסוימים שיגרום לה להתאהב וחשוב. אבל יכול להיות שאם אתה תעשה איתה את השיחת יחסנו לאן, זה מה שישבור את, זה מה שישבור את הקשר. זאת אומרת, גם אם היא כבר לא רוצה אותך, היחסנו לאן יכול לגרום לך רק נזק. כי היחסנו לאן הזה, השאלה הזאת, היא תגיד לעצמה, אוקיי, מה הוא רוצה? גם רע לי איתו, וגם הוא רוצה שאני אתחייב לו שאני אהיה איתו, מה פתאום? לא רוצה אותו. היא תגיד, ברגע שאתה תבקש מישהו לחתום לך, מה זה יחסנו לאן? יחסנו לאן זה כמו תחתום לי, תתחייב לי שאתה איתי, תחתמי לי שאת איתי. למה שמישהו יחתום לך? אתה עושה לו רע. אז בפרט עם מערכת יחסים בעייתית, אז לעשות למישהו את השיחת יחסנו לאן, זה עוד יותר גרוע, כי אתה עוד יותר עושה רע לבן אדם השני. עכשיו, בחורה, לדוגמה, היא תהיה מוכנה להיות איתך, גם אם אתה עושה לרע, אבל בהתנדבות. היא אומרת, אוקיי, הוא עושה לי רע, נכון, לא רק טוב לי איתו, נכון, אבל סבבה, בוא נזרום, הכל בסדר, אנחנו זורמים, לא, עדיין לא צריך לזרוק אותו. ההשפעה, יש עוד תועלת, אפשר לקבל תועלת. אבל ברגע שאתה אומר לה, טוב, תחתמי לי, למה שאני אחתום לך? זה כמו מקום עבודה שנגיד אתה עובד ככה. אתה עובד כזה ככה ככה. אבל מה יקרה אם אתה רוצה לבקש קביעות? אתה רוצה לבקש קביעות? טוב מאוד, בדיוק רציתי לדבר איתך, אתה מפוטר. עכשיו, גם אם אתה עובד טוב, עובד טוב, אבל אתה בא לבקש קביעות, יכול להגיד לך, אדוני, אין קביעות. ואם אתה תעשה את הקטע של, טוב, תגיד לי, אז מתי אני מקבל קביעות? לא, אדוני, אתה לא מקבל קביעות, לא יכול להתחייב לך על זה, אבל מתי אני מקבל קביעות? אבל מתי אני מקבל קביעות? תקשיב, אתה לא טוב לך, לך תחפש מקום אחר, אל תבלבל לי את המוח. קיצור חברים, אני מסביר שוב, זה כן הגיוני לשאול מישהו שאלות של מה אתה מצפה, מה אתה רוצה, זה לגיטימי, זה הגיוני. אבל השאלות של יחסנו לאן בדרך כלל, זה ששואל את זה מצפה לקבל תשובה מסוימת, הוא לא באמת שואל את זה בתום לב, הוא מצפה שהשני ייתן לו תשובה מסוימת, בדרך כלל גם כן, השני, אתה שואל אותו יחסנו לאן, בדרך כלל כשאתה רוצה שהשני ייתן לך משהו, ואתה רוצה שהוא יתחייב לך על משהו, שזה אומר לצמצם אותו ולהגביל אותו, בדרך כלל השיחת יחסנו לאן אוסר על הבן אדם השני, ולכן עדיף להימנע מזה. אבל מה לעשות שאתה בן אדם מסכן, שרע לך וקשה לך בחיים, ואתה צריך שמישהו יחתום לך שהוא יהיה איתך. זה האמת, ולכן אתה כנראה תעשה את השיחת יחסנו לאן, ולכן אתה כנראה תאיץ את סוף הקשר. לא בהכרח, יכול להיות שלא, אבל סיכוי גבוה שכן. בפרט אם אתם כבר רבים ואתה עושה שיחת יחסנו לאן, אתה מאיץ את סוף הקשר, כי אתה עושה יותר רע לבן אדם. לא מספיק שרע, עכשיו אתה עוד עושה יחסנו לאן. מה אתה מפריע? דבר נוסף שצריך לדעת, ובקיצור מה שזה אומר, שאם אתה לא רוצה לעשות שיחת יחסנו לאן, אתה צריך להרגיש יותר טוב עם עצמך, להיות פחות בלחץ, ואז הדברים יכולים להסתדר מעצמם. אבל יש דבר נוסף שצריך לדעת, והוא ששיחת יחסנו לאן, זה אחד הדברים הכי מטופשים שיש. עוד פעם, תום ציפיות זה הגיוני, הכל הגיוני, אבל השיחות של יחסנו לאן ברובן ככולן הן טיפשיות, מפגרות ומטומטמות, ומי ששואל אותם הוא בן אדם מאוד מאוד מבולבל על כל הראש. ולמה? כי מה זה בעצם יחסנו לאן? יחסנו לאן זה בעצם ברמה הצהרתית. תגידי לי, אז אנחנו בני זוג, תגידי לי, אז חזרנו? לא חזרנו, כן חזרנו, אז אנחנו מה אנחנו? אז אנחנו פורדים, אנחנו גרושים, מה קורה בינינו? אבל מה שצריך לדעת זה שהאנשים ששואלים יחסנו לאן, זה אנשים שהם לא עמוקים, אין להם עומק מחשבתי, לא בקטע רע, אבל זאת האמת. למה? בגלל שזוגיות טובה היא תוצאה של זה שאנשים טוב להם ביחד. זאת אומרת, אנשים יכולים להתחתן, ובאותו ערב לבגוד אחד בשני, אנשים יכולים להתחתן, ולמחרת להתגרש. עכשיו, כשאנשים מתחתנים, יש יותר מ... האם יש יותר הצהרת כוונות מאשר להתחתן? אין יותר הצהרת כוונות. כאילו אם אנשים אומרים בוא נתחתן, אם מישהו מציע נישואים ועומדים מתחת לחופה, זאת הצהרת הכוונות הגדולה ביותר שיש, נכון? אבל זה שאתם מתחתנים זה לא ערובה לכלום. זה רק הנייר, הנייר, בנייר אתם תישארו נישואים, אבל במציאות אתם, אם אתם מתחתנים ולא טוב לכם, סיכוי גבוה שאתם תיפרדו או תתגרשו, שיהיה לכם רע או...
גם אם אתם מביאים ילדים, גם אם אתם מתחתנים, גם אם אתם אומרים שאתם אוהבים, זה לא משנה, המילים חשובות, יש להם את המשמעות שלהם, אבל המילים אין להם באמת הרבה משמעות, להצהרות אין הרבה משמעות, כי בסוף המשמעות היא לכמה אנשים טוב להם ביחד. ומה זה אומר בעצם? זה אומר שאם אתה לדוגמה רוצה לדעת אם הבחורה רוצה אותך, אז במקום לשאול אותה, אז מה אנחנו? אז אנחנו בני זוג? אל תשאל את השאלה, זאת שאלה יותר טובה. טוב לך איתי? כמה טוב לך איתי? מה טוב לך איתי? וגם את זה צריך לדעת איך לשאול, כי לא צריך לשאול את זה, לא תמיד צריך לשאול את זה ישירות. אפשר ולא ניכנס עכשיו לאיך לדעת אם למישהו טוב איתך, כי זה עוד שאלה, איך אני יכול לדעת אם טוב לה איתי, איך אני יכול לדעת אם טוב לו איתי, ואיך אני יכול לדעת מראש אם טוב לו איתי מספיק כדי שהוא ירצה להתחתן איתי. זה לא הנושא עכשיו, אבל בגדול צריך להבין שזוגיות טובה זה תוצאה של אנשים שטוב להם ביחד. אם אתה רוצה שהיא תגיד לך שהיא בת זוג שלך, אז אתה מטומטם, כי זה תוצאה. אתה רוצה שהיא תהיה בת זוג שלך, או אתה רוצה שהיא תגיד לך שהיא בת זוג שלך? מה אתה רוצה? אם היא תגיד לך שהיא בת זוג שלך, ואחרי יום היא תעזוב אותך, זה עזר לך שהיא אמרה לך שהיא בת זוג שלך? אין משמעות להצהרות. אנשים יכולים להגיד יחסנו לאן, טוב, אז חזרנו. אבל זה לא אומר כלום, טוב, אז לא חזרנו. אבל מה זה אומר? זה לא אומר כלום משום דבר. מה שכן אומר זה כמה לבן אדם השני טוב איתכם. אם אתם רוצים שהשני יתחייב לכם, אתם צריכים לדעת שגם כדור הארץ יסתובב הפוך, הוא לעולם לא יתחייב לכם. הוא מחויב להרגיש טוב. אם אתם תעשו לו טוב, אם הטוב שלו יהיה תלוי בכם, הוא יאהב אתכם, ואם לא, לא, לא משנה מה הוא אמר ומה הוא התחייב ומה הוא חושב ומה הוא רצה ומה הוא סיפר ומה הוא הבטיח, לא משנה. בסוף, אתה תעשה טוב למישהי, היא תחשוב שהטוב שלה תלוי בך, שאיתך היא יכולה להרגיש טוב, ותהיה איתך, כן, כן, לא, לא, כל השאר זה סיפורים. אבל היא אמרה לי והיא חשבה והבטחנו, מה זה משנה בכלל? יותר מזה, לא משנה כמה הבחורה הבטיחה לך שהיא אף פעם לא תבגוד בך, לא משנה כמה אתה עושה סקס טוב, זה לא משנה. בסוף יש לה צרכים רגשיים, אם אתה תמלא אותם היא לא תבגוד בך, ואם אתה לא תמלא אותם והיא תרצה לעשות סקס עם מישהו אחר היא תעשה, וזה לא משנה מה היא הבטיחה ומה היא אמרה ומה היא חשבה ומה היא סיפרה, זה לא מעניין. אותו דבר הפוך, הגבר יש לו צרכים, רצונות, סיפורים, סיפורים שלו עם עצמו. לא משנה אם אתם בני זוג, לא בני זוג, נשואים, גרושים, לא משנה בכלל. אם הגבר, את תמלי לו את הרצון שלו, ואם לא טוב למישהו הקונספט הזה, זה בעיה שלו, אבל זה האמת. אם לא תמלי לו את הרצונות שלו, הוא יבגוד בך. למה? כי ככה העולם עובד, זאת המציאות החיים. אני לא אומר שאם לא תמלי לו כל רצון שלו בכל עוצמה, יבגוד בך, זה לא הכוונה. הכוונה היא שבסוף, אם יבגדו בך או לא יבגדו בך, אם יעזבו אותך או לא יעזבו אותך, או כמה יבגדו בך, או כמה יאהבו אותך, או כמה, זה תוצאה של כמה טוב לבן אדם השני איתך. ולכן חברים, אם אתם רוצים שמישהו יהיה איתכם, תתעסקו ב, אם אתה רוצה שהיא תתאהב בך, שהיא תרצה להיות איתך. אז במקום לבלבל את המוח, שיחת יחסנו לאן, תשאל אותה, תגידי לי, מה שלומך, מה קורה, תעשה לה טוב, תנסה להבין מה עושה לה טוב, תנסה להבין איך אתה יכול להשתפר, תנסי להבין איך את יכולה להשתפר, תנסי להבין מה הבן זוג שלך לא טוב לו איתך, מה את יכולה לעשות, מה הוא מחפש, מה הוא צריך, תעשי לו את זה, הוא יהיה איתך, לא תעשי את זה, הוא לא יהיה איתך. הרצון לשלוט בבן אדם השני, באמצעות שהוא יחתים אותו על טופס של יחסנו לאן, זה פתרון שהוא בדרך כלל דופק את המערכות יחסים, בגלל שהוא מצמצם את הבן אדם השני. ותזכרו, הפתרון לכל הברדק הזה, זה שבן אדם ירגיש יותר טוב עם עצמו, ואז הוא רגוע, כשהוא רגוע הדברים מתנהלים הרבה יותר טוב, כשאתה לחוץ, כשלא טוב לך עם עצמך, כשלא טוב לך עם עצמך, אוטומטית אתה בסטרס, אוטומטית הבן אדם רוצה שהבחורה תתחייב לה, הבחורה רוצה שהגבר יתחייב לה, ואז רוב הקשרים נגמרים גם בגלל חלק, אחד הסיבות הנפוצות שקשרים נגמרים זה בגלל השיחות יחסנו לאן, בגלל שאת רוצה שהוא יתחייב לך, בגלל זה הוא לא איתך, כי את סתומה, אם היה לך שכל, תהיה יותר טובה, הוא יהיה איתך, לא תהיה יותר טובה, הוא לא יהיה איתך, למה צריך להחתים אותו על טופס? הרבה קשרים נגמרו בדיוק בשנייה שהבן אדם השני ניסה להשתלט. הבן אדם מנסה להשתלט, הבן אדם טוב, הכל סבבה. בשנייה שהוא מתחרפן, קירה לו עם עצמו, אז הוא מפחד לאבד את הבן אדם השני, בן אדם לא טוב לה עם עצמו, נגיד הבחורה לא טוב לה עם עצמה, אז היא מפחדת לאבד את הגבר, ואז
היא אומרת, טוב, בוא נשים לו הזיקים על הידיים, בוא נחתים אותה על תופס שהוא מחויב לי, שהוא שלי, שהוא רק שלי, שפה ששם, ובאותו יום נגמר הקשר. זה הכל. ולמה? כי הבן אדם לא טוב לו עם עצמו, אז את הלחץ שלו, את הסטרס שלו, הוא מוציא על הבן זוג. הבחורה מוציאה את הסטרס על הגבר, הגבר מוציא את הסטרס שלו, הוא מפחד להיפגע, אז בגלל שהוא מפחד להיפגע, הוא מוציא את הסטרס שלו על הבחורה. ואז היא אומרת לו, טוב אדוני, אתה מפחד להיפגע, אתה רוצה לחתים אותי על תופס, לא חותמת על תופס, בוא נתגרש. ולכן, הדבר הכי טוב שבנם יכול לעשות זה ללמוד להרגיש טוב לבד, ואחר כך הוא יכול להיות בזוגיות בריאה וכו' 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 וכו'. לידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב פחד להיפגע, שיחת יחסנו לאן, הגדרות בזוגיות, איך לחזר, איך לא לחזר, תקשורת זוגית, כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מידע נוספה, שיהיה בהצלחה.